זה התחלה, מה שאתם רואים פה זה התחלה של גורן הרבנה. מה יהיה פה? יהיה פה בית חרושת או מעבדה לתרגול של מנחות. למה? כי כדי לבצע שאיפה ובעיטה, יש פה כהנים? כן, כן. יש כהנים. שאיפה ובעיטה, הכוונה היא שאת החיטים, את החיטה או את הסולת, אתה צריך על הדבר הזה פה, כאן. אני אשים לך פה בפנים, כאן, על הדבר הזה, אחרי שאני אעבוד עליו, אני אשים פה בתוכו גרעינים של חיטה, או של חיטה בעיקר, אתה תצטרך עם זה, עם האגרוף, מה לעשות להם? לטחון אותם, לטחון אותם, להפוך אותם לאבק, עם זה, גם, יש שתי שיטות, 300 שאיפה ו-500 בעיטה, הכוונה היא שהיד שלך תראה בערך כמו האבן הזאת מבחינת החוזק שלה. בלי זה אי אפשר לבצע מנחה, זה מה שחשוב להסביר לכם. היד שלך צריכה לדעת לרסק, להגיע לקמח עם היד. אפילו לא באבני רחיים כמו שראיתם למעלה. למה הוא לקלף את הלב? גם, בשלב הראשון, אבל בשלב הזה 300, לקלף, תעשי ככה, תעשה ככה, פו, וזה ככה, אם יש לך פה מוץ. יש לך פה קצת צהורה, אם אתה רוצה לעשות, אז אתה עושה ככה. וזהו, ונגמר. אבל את זה אתה צריך לדוש את זה ביד שלך, אם אתה כועד. בלי זה אי אפשר לבצע מנחה, ברור. אי אפשר לקנות שקית מרמי לוי ולבצע את המנחה. תשכחו מזה. העניין בזה זה עניין של החימוץ. ועכשיו נעבור דבר, אתם רואים את ההתחלה של הדבר הזה? מה זה הדבר הזה פה? זה חדר שהולך להיות חדר שבו מבצעים את האמון של רוב המנחות. שתי אבנים אלה יהיו בפנים. אחת לבצק. איך תביא את זה? זה יהיה סגור, מה? לא, זה לא לומדים. זה הכל לימוד. למה? רוב המנחות הם חמץ, נכון? אה, כן, חוץ משתיים. כל הלכות חמץ של פסח, חלות עליהם. מים שלנו. במנחות. רק שתי דברים חמץ, לא? מה? כולם? רובם. איזה מנחות הם לא חמץ? כולם חוץ תודה. אחד חביתים. יש 10 לחמי תודה, ומה יש? עומר זה... מה, לחם מה? לחם הביקורים, נכון? לחם הפנים הוא חמץ. לחם הביקורים הוא... כולם חמץ חוץ משתיים? רובם חמץ. זאת אומרת, חי רגעים, יהיה פה תנורים, חי רגעים מים שלנו, כן. אסור שיהיה חמץ. כן. כן, זה הכוונה. מצא, כן. אסור שיהיה חמץ. חי רגעים, והעסק גמור בתוך התנור. זאת אומרת, החול עם הלשי והכל, כולל לחם הפנים, וכל הדבר הזה, כדי לבצע את הדבר הזה, צריך קודם כל לחזור ולגדל חיטה. והחיטה שראיתם היא חיטה בגודל של כלום. החיטים שהיו בעבר הם חיטים הרבה יותר גדולות. חיטה היא שאתה עושה לה, שאתה טוחן אותה, יוצא כמות הרבה יותר גדולה של קמח. גם השעורה, אם זה לא השעורה כזאת הקטנה, זה מגיעים לגודל הרבה יותר גדול בטכניקה של נרה חצייה. זאת אומרת, לא ללכת ולחנוק את האדמה, אלא צריך לתת לה לנוח שנה אחת, כמו שעושים עכשיו שביעית, עושים כמו ששביעית, פעם בשבע שנים, במנחות, פעם זה, פעם זה, פעם זה, פעם זה, ואז אדמה חוזרת הכוח שלה, חוזרת במשנה מפורש. בדיוק. אז הדבר הזה פה, מה שהולך להיות כאן, זה חדר חושך בעצם, שבו נבצע וזה שם תרגולות, נביא לפה כהנים שיתרגלו, יצטרכו גם כן להכין את הידיים שהם טוב טוב לפני כן, צריך להכין את הכפות הידיים, צריך להכין את המכה ולא לשבור את שורש כף היד, זה המון המון אימון. כל אחד ואחד מאיתנו, אם רוצה להיכנס לבית המקדש ולדבר על שחרור הר הבית, אם הוא לא הולך פה יחף, הוא לא רץ פה יחף, אין לו מחפש בהר הבית. ביום של גשם ויום של זה, אי אפשר, כהן לא יכול לתפקד וישראל לא יכולה להיכנס, אין לו קרה ברגליים. כהן יעמוד לראש המזבח, אש תמיד, אם יעמוד, אין, חציצה, אין חוכמות, אין, לא נעלה בית, לא נעלה ספירט ולא כלום. לזה צריך להגיע, בסדר? בואו נלך עוד שלב, הבנו פה, זה הדבר הזה. זה בינתיים, לא, אתם רואים פה, אביו לפנינו, זה לשכת העומר. אתם רואים שם בפנים הולך להיות חלק מהדברים, להכין את הדברים וגם לדעת איך עושים, איך מבצעים עומר. אז בינתיים פה, זה בזאת השם לקורבן עוד בלי נדר. זה שיטת גידול מיוחדת לכבשים, זה לא קשור, אבל השיטה מיוחדת לגידול, שאתה יודע מתי... אז מגדלים אותם ככה כדי שזה יעשו בזה של הזה, כדי שלא ייפגמו, כי בעדרים הרגילים הם פגומים, אי אפשר לקחת כבש מאיזשהו מקום סתם ולקחת אותו לבית מקדש, יש להם המון המון דגמים, והחבר'ה, זה עין, והוא מוכן לתמיד בלי נדר, ואם זה שוב יזכה. לא יודע, אולי מה, יש פה מסעדה חדשה שפתחו. בואו תראו, ניקח אתכם לעשור ריקה, בואו. נדביר לכם את התהליך. אביחי, גם אם זה מסקנה, אני מתאמן לך את השלמות שמתאמן לך את השלחה. איזה מסקנה. אנחנו נקודו שקט. מה אתה מסקנה? תשמע.
מה בא בפנקים אבל? הייתה מה זה? זה לא יבש? מה? לא. עכשיו זה סתיו. עשינו בחור הציור הגפן שלנו, מי שהוציא בשבת, מי שהחזיר את זה, ועכשיו שבוע זה התחיל פתאום להוציא. מה? התייבש לגמרי הגפן שלנו, מי שהוציא אותה מהאדמה. מה כתוב פה? אלפא ליין. אלפא ליין, מה פירוש אלפא ליין? טוב. מה פירוש, למה הוא אלפא ליין? מה המודל פה שצריך לחכות? שזה יגדל על הרצפה ו... שזה יהיה אורגליות, נכון? לפחות אורגליות. עכשיו מה שאתם רואים פה זה סורקה. מה פירוש סורקה? שמעתם על נחל סורק? כן. מה יש בנחל סורק? צורת הגידול המפורסמת שיש בנחל סורק? זה הטרסות, נכון? עכשיו נסביר מה הקשר. קודם כל, דבר ראשון, כל היין שאתם שותים היום בארץ ישראל מהבקבוקים זה גפנים מזן אירופאי ולא זן ארץ ישראלי. בסדר? הברון רוטשילד הביא לי פה זנים מחוץ לארץ, כל מה שאתם מכירים, גרנאז', בלנאז' ולא כל הסוגים והמינים שאתם מכירים, קברנז, סוביניון וכו' וכו', כל אלה לא תוצרת הארץ. מה שאתם רואים פה זאת גפן יין מארץ ישראל, מחולות אשדוד, שלקחתי כמה איחורים בגודל של הדבר הזה, זה כבר בעזרת השם שנה שלישית, אני שנה עם כבר הביאו ענבים, אבל זה שנה, בעוד שנתיים בעזרת השם כבר אפשר להתחיל להכין יין. כאילו אורלה? הם עדיין באורלה, יין שמיוחד לנסחים, ולמה, מה ההבדל בין גפן ארץ ישראלית לבין גפן אירופאית? מה? היא לא קשירה, כדי להגיע לאלפא, כדי להגיע לאלפא של יין, צריך להגיע לגפן מנחלת יהודה. בעיקר מנחלת יהודה וגם מפנה מסוים. למה? בגלל ששאר הגפנים הם גדלים בגובה, מעל גובה מסוים. שבני ישראל היו במדבר, הקריבו קורבנות. מאיפה הביאו את הנסחים? חמש פעמים בשנה הביאו נסחים מעין גדי. חמש פעמים בשנה. זאת אומרת, אם אתם הולכים היום בשיטה של היום התעשייתית, ברגע שרואים שהגפנים מתאימות, ישר עוברת הבוצרת, מרימה את הכל. בשיטה של הגידול הזאת הולכים כל פעם והולכים ומוציאים לפי גלים על גבי גלים, לוקח כמה חודשים, כל פעם מוציאים יין ברמה אחרת לגמרי מאותה הגפן. אז הגפן הזאת היא לא רוגלית. למה דיברנו נחל סורק סורקה? מה קורה? שיטת הגידול פה היא עוד יותר טובה. כי מה שקורה בגפנים רוגליות, ברגע שהאשכולות מונחים על האדמה, יש הרבה עיבוד ופרושים ובעלי חיים. זה גם נופל, וגם ברגע שהאשכול יהיה פה על הקיר, אז האשכול לא ייפגם, הוא יהיה אלפא, הוא לא ייפגם מכל מיני בעלי חיים מאדמה, מלחות וכולי וכולי. אבל רק לא יכול להגיע לכאן? הוא יכול להגיע, אבל הוא לא יחזיק כמו על אדמה שיש לחות שלו כל הסביבה שיכול ללכת עם המלחמות. אז יש הרבה פחות מה לחפש. דבר ראשון, דבר שני שמדברים על רוגליות ועל סורקה, לסורקה בני אתונו, מה הכוונה לסורקה? הכוונה היא שהיות והשורש של הגפן נמצא פה בערך בגובה הזה, ואם יש לי סורקה שהיא מתחת לגובה של השורשים, הרבה יותר קל לעץ להעביר את המזון ואת המים, לאן? אל הענבים, גרביטציה, נכון? ברגע שיש פה כוח משיכה כלפי מטה, אז מה שקורה לגפן הרבה יותר קל, אם יש לי גזע כזה של גפן, זאת גפן רגילה, אם אני לוקח את הגזע הזה ואני נותן לו להתפתח לאובי, ואני כל פעם מטפח אותו, הציר התנועה של המים ושל המזון, יהיה הרבה יותר קל פה מאשר פה, נכון? כי פה על הגפן הרבה יותר קשה לעלות, למרות ששמש והכל. בזה, זה מה שאנחנו עושים פה, שאלתם על ברוך שפירא, זה צורת הלימוד. זאת אומרת, אם אתה לא הולך ואתה מבצע את הדבר הזה, הנה אתם רואים שם את האמבטיה כבר זרוקה, זאת השם בשנה הבאה, כבר יהיה פה, אפשר לדרוך פה יין ברגליים. ואחרי זה גם כן תבינו למה אי אפשר לקחת מטחנה ממתכת ולבצע איתה את התמה, את התחינה של המנחות. כי מה קורה שיש ברזל, יש המרגע בברזל? מי עבד פה ב... הוא נשרף כזה? מה קורה לחיטה בפנים? מי עבד במה? חזק וברוך. זאת אומרת, מישהו פעם עבד ברוטלים של פסח, ראיתם איך עובדים בזה? עם המכונות? מה קורה לחיטה? עוד פרה קדושה? מה? יש במאה השערים, אתה נכנס, אפשר לעבוד שם לפי זה, עושים לך רוטל, זה גרונות מסוימת של חיטה, בתוכנים, שבוחרים תוכנים, יש מטחנה מברזל. המטחנה מברזל, אתה נוגע ביחמה. ברגע שיש חום, יש חימוץ, לכן יש מים שלנו, למה לוקחים מים רותחים, לוקחים מים קרים? צריך להגיע מים שלנו, צריך להגיע מים שלנו בבית המקדש, מה עושים לו בפסח?
אלא עושים לכל השנה. זה מחמיץ גם בכל מחיר הרגעים? בוודאי, זה חם, זה כבר מחמיץ בפני עצמו, לא רק הדבר הזה, שגם חיטה, אם לא משגיחים כמו שצריך, היום יש דבר שנקרא, לוקחים את החיטה ומלטטים אותה, הכוונה היא ששמים אותה, שמים אותה בתוך מים, היא מתנפחת ואז מייבשים אותה ועוד פעם טוחנים כדי שהתהליך יהיה יותר טוב. מה שאנחנו נעשה פה בעזרת השם, התהליך שמדברים עליו של מנחות והכל, זה מה שאתם אמורים לעשות פה אצלנו, זה להתחקות וללמוד בדיוק אחר התהליך, לדעת מה זה גילותן, לדעת איך מהרשת עובדת. כדי להגיע ללחם הפנים צריך להבין איזה סוגים של מחמצת, מה זה סיור, סיור מבחוץ. כל הלכות אחר כך הן מתלבשות על הדבר הזה. אבל בלי להבין את התהליך עצמו של החימוץ, בלי להבין את התהליך עצמו וההכנה הנפשית והמנטלית של הכהן ושל האדם במנחות, בלי הדבר הזה אי אפשר להבין מנחה. ברור, זה מה שרציתי להגיד לכם. בלי זה, בלי אבן, בלי אמון, בלי ללכת יחף, בלי לתרגל זה לא. מה? רוגליות כן, רוגליות זה כשר, אבל שאומרים אלפא ליין, הכוונה היא לגפן שיש בה, שהיא הכי משובחת. אם יש לך גפן, תאמרים אותה, היא נגעה באדמה. הקריבי עונה לפי חתיך, אם אתה רואה שהגפן הזאת יש בה בטוחה, היא חצי רכובה או מה שנגע באדמה לא טוב. אתה צריך לך שיש פה איזה גפן תלויה, איזה אשכול יפה ככה, נוגע באבן, שמור, אתה עובר על ידו, מלטף אותו כל יום, בודק מה שצריך. הגישה אחרת מאשר משהו ששרו על הרצפה. זה נקרא סורקה, וגם אני בטוח שבעזרת השם הפרי שיצאים פה הוא פרי הרבה יותר מוצלח. יש כאן. מה? יש פה ענבים, נכון? הנה, ברוך תהיה. רוצה להראות לכם. נקטוף את זה כדי שאף אחד לא ייקשל. בוא, תצלם את זה. שלא ייקשל זה. זה אורלה. אז זה, נכון, אתם רואים, התהליך עצמו, זה התהליך עצמו של הגפנים עצמם, הוא צריך לעבור לפני כן כדי להגיע לגפן שכל ענב הוא בערך בגודל כזה, צריך לעבור לפני כן דילול ועוד כל מיני דברים. אבל הגפן הזאת, מה שאתם רואים כרגע, זה גפן בלי נדר שמיוצרת עבור בית המקדש, אחרי 2000 שנות גלות, פה במצפה יריחו. אם תלכו היום לאיזשהו מישהו שמבין בחקלאות או מדריך ליינות, תגידו לי, מה הגובה של מצפה יריחו? אתה אומר לו 154, אומר, תשכח מזה, אין שום סיכוי בלי שיצמחו. אבל מאיפה היין? מה זה יין סדום? גפנה, מה זה היה יין בסדום? היה יין, ולא רק סתם, היין של סדום הוא יין מיוחד. היין של עין גדי, יין, יש כל הכופר דודי לי בחרמי עין גדי. לא למאכל, היין, יש כל הכופר. והיין שלהם וכו' וכו', היה דברים מיוחדים שהביאו את זה דווקא לא במקום גבוה, אלא במקום נמוך. אבל מה החוכחה לזה? שמה? שזה גם התגדל כאן, כמו שצריך? הנה החוכחה. לא, אבל זה נקרא ענבים, נו? ענבים, אפשר לטעום אותם, אבל הענבים האלה, בעוד שנה, שנתיים שיטפלו כמו שצריך, אתה תראה שנעשה ענב הרבה יותר גדול, וגם הגפן עם השני גודל, הפרי הולך ונהיה יותר ויותר גדל, ונדרוך אותם ברגליים בעזרת השם ולא במכונות, ונבצור אותם בבוקר מוקדם, בעזרת השם בקדושה ובבית הארה, וככה אפשר לעשות את הדברים. אפשר גם עם הידיים ממש? אפשר, אבל עדיף עם הרגליים. עדיף עם הרגליים. יש מישהו שמייצר עניין עם הרגליים, טעם טעם שלו, ובלי כל מיני חומרים כימיים, רחמנא ליצלן, כל מיני דברים כאלה. טעמו כלשד השם, אין משהו יוצא דופן, מישהו שבצפת, יין חבל הזמן, מה שהתברך האיש הזה, יין מדהים. אז הנה, זה העניין, זה התרגול של המנחות. חזרה הביתה לארץ ישראל, לא בדיבורים במעשים, סורקה, אדמה, לדעת, להכין, ככה אפשר להגיע למנחות. אותו דבר לגבי עניין של חיטה ושעורה. האם יש חיטה במצפה יריחו? יש הרבה חיטה במצפה יריחו. האם יש שעורה במצפה יריחו? עכשיו בסוף הקיץ לא תראו, אבל אם תעשו טיול פה בשדות אחרי זה גם כן מה שנשאר מהציפורים והכל, יש פה חיטה ויש פה שעורה. צריך לקחת אחות, צריך לקחת, לא. חיטה שיש פה חיטה שעורה זה חיטה ושעורה כן? כן, לא. כן, לא גידלו פה, אין פה מקומות שגידלו, אם כן זה בא מהצום לפני 200 שנה נשאר. אבל צריך למקומות לבדיות שלא דרכה שם רגל אדם, לחפש איזה שעורה או חיטה ולהתחיל לעבוד. שלא היה שם חקלאות בזמן האחרון עם טרקטורים והכל שעושים את האדמה וכל וכו', שאפשר לבוא ולגדל ולחזור למקורות וכך אפשר להגיע לחיטה. אתה שם לב לשינוי גם בגרגירים? אתה פותח לוקח גרגירים של הגרגירים כאן? בוודאי, הם הרבה יותר קטנים. החיטה של היום היא מחולקת, אני נלמד את זה בשם. החיטה של היום יש חיטה קשה וחיטה רכה. כדי להגיע ללחם, מה שנקרא לחם לבן וכל וכו', הם עשו המון המון שינויים בתעשייה כדי שהחיטה בכלל אפשר יהיה לבצע את העבודה, כי החיטה של פעם הייתה הרבה יותר קשה. מצד שני הייתה הרבה יותר גדולה. איך כתוב? כליות מה? כליות? כליות חיטה, נכון? מישהו ראה כליה של לפחות של תרנגולת, זה הרבה יותר גדול מהדבר הזה. אז כליות חיטה, אפילו אם זה תרנגולת, זה משהו בגודל כזה, זה חיטה בגודל כזה. אם זה בגודל של כליה, זה דווקא נראה כמו כליה, של כבש, אז זה חיטה בגודל כזה. ואם זה כליה של שור, כן, זה צריך להגיע לדבר הזה. איך קודשים אותו ביד?
אז זה צריך להתאמן, צריך להתאמן, יש לי את הכימון, זה לא הדבר הכי קשה, יש מלאכות לעשות במקדש, מלאכות הכימון במקדש. צריך ללמוד, להכין את היד, שיהיה לך יד שמסוגלת, נכון זה, בלי להתחיל לעבוד. נכון, תתחיל לעבוד, בדיוק. להכין את הגוף שלך, לעבוד בקודש, זה לא דבר, יש המון דברים, צריך לדבר על העניין של כהנים. זה הידיים שתשמע, סיפרתי לכם, הגעתי במושב, אנשים עוד חלבו בידיים. כן, סבא שלי חלב בידיים. אצלנו השכן שלי, הוא לא היה כל כך מפוקס, והוא ככה היה מה לעשות, הוא חלב בידיים. הוא היה אבל אוהב את האנשים יותר מדי, ואם הוא היה אוהב אותך יותר מדי, והיה לוחץ לך את היד יותר מדי, היה שוב מרסק לך את היד. פשוטו כמשמעו, היית צריך לתפס אותו את היד, הוא אומר, מה נשמע וזהו, קצת לא בסדר, כי מי שלא בסדר, הוא עושה את הכל ככה ב-100%, לא, אתה לוחץ יד, אתה לוחץ יד בזה. הוא לוחץ היד, הוא היה יכול לרסק לך את היד. עוד שכן שלי, הפעם אופניים, לא כמו של היום, היה בקידון, היה כזה בורג משושה. אז איך הוא היה מחזק אותו? הוא לא היה לוקח את פלייר, הוא עושה ככה ביד, וסוגר אותו את הזה. זה לא דברים שכל כך רחוקים, זה לא מסובך. גם בגמרא מופיע הרבה דברים של גיבורי, הבית של רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר, ולא חסר סיפורים בגמרא, אנשים שגיבורי כוח, שמשון לא חסר. אז זה רק עניין מנטלי, לבוא ולהבין שהדבר הזה, זה מה שאנחנו מצפים לו, ואם נדבר על הדבר הזה, ולא נכין פה בזאת השם, אתם בואו נכין פה שדות בזאת השם, גם של חיטה וגם של סורה פה בשטחים, אני מתחיל לסכל פה את השטח כדי להביא אדמה עם עשיות דווקא מזנוח, ולגדל ולחרוש עם מחרשה, לא מחרשה של טרקטור, כי מה שהמחרשה שהטרקטור עושה עם השנים, היא הורסת את אדמה, המיכון מה הוא עושה? אתה עובר 1,000 פעם במשך כמה שנים על אדמה, אתה יוצר איזושהי שכבה שהיא כמו בטון, דבר ראשון, דבר שני, יש ריסוק של כל החומרים כלפי מטה, והשדה נהרס, אדמה נהרסת. עוברים אפילו היום לשיטות, בשנים האחרונות מתחילים לבוא ולחשוב שבעצם להפסיק להסב את האדמה, להשאיר את היסבים איך שהם, כי זה משריש וזה פותח וכולי וכולי, להפסיק כל השיטות של המיכון, לאט לאט אתם מתחילים לחזור אחור, ואתה רואה בסופו של דבר שמה שאתה עושה בשיטה של מה שכתוב במשנה, אתה תגיע לתוצאות הטובות ביותר שיכולות להיות. נחזור למעלה? בואו, חבוד. רגע, מבחינת כשרות, סתם כשרות רגילה לאכול חיטים ואין בעיה. איזה חיטים? שעכשיו. כן, זה חיטה, אין בעיה, רק אם אתה רוצה... להביא אותם להביא... אם אתה רוצה לאכול... לא, להביא ל... לא, אתה לא תוכל, לא תוכל לבצע לחם הפנים החם, כי הם יחמיץ אותך בשניות. ההרכבים שלהם הם כאלה שהם סופכים מים. הם סופכים מים, החיטה שאתה... כל קמח כזה היום, כל קמח. 99% מהקמחים, גם מה שאומרו לך, קמח אורגני, זה לא נכון, כי הכל מהונדס. וזה לא הקמח, עוד פעם כדי להגיע לקמח וכדי... אתה צריך לגדל לבד בבית ושאתה... אתה צריך לעשות כל אחד, וזאת השם שאו שהמדינה תעשה בצורה מסודרת, אבל גם כן שומרים מים שלנו, אתה תלך עכשיו עוד... לפי דעתי תלך עכשיו למצור קלודמיר, או לאיזשהו מקום אחר בעוד חודש אפילו, ותראה שופעים מצות, נכון? מה עושים מים שלנו? ממלאים את הסילו בלילה מברז, אומרים המים ישנים בלילה, איזה מים שלנו, איזה מים שלנו, כתוב רחבה מהלכת, דיני ניסן, נכון? צריך דווקא ממעיין, צריך דווקא בין הארבעים. הם צריך דווקא, מתי רופאים מצות, אך ורק מתי? בערב פסח, נכון? בגלל שזה עניין שמה? של קורבן פסח, למה? אפיית מצות היא צריכה להיות אך ורק בערב פסח. איך תכין לכולם? אז כל אחד הם מכינים לבית שלו, יש תנור, תנור טוב, תראה, תנור מכינים, עושים כמות, אם אתה רוצה בכל המועד, אתה עושה בכל המועד, מה הבעיה? מה זה מצות מצווה? מתי מכינים מצות מצווה? אז מצות מצווה, זה אחרי חצות, ממילא, נו, אז מה הבעיה לכם בכל המועד? ככה עשו דור של ישרים וכו' וכו', אנחנו בבעיה, אבל בסדר שאנחנו נתרומם ממנה. בסדר? עוד שאלות עד לפה? עוגליות, משהו, משהו? בואו נחזור למעלה. אפשר שזה לא יהיה דווקא מארץ ישראל? נגיד, אפשר כמו את הזנים של רוטשילד? אם אתה תביא לפה זן אירופאי, הוא לא יתפס פה בגלל שהוא אירופאי. עכשיו, כל דבר יש לו כתוב אלי ממואב, נכון? כל דבר יש לו את הסגולתיות שלו. נכון, דיברנו פעם על עניין של עמק דותן. עניין, הייתם פה בשיעור, שמעתם את השיעור של עמק דותן? למה אומרים לך...